קריאת איכה בחיר בית אל מחמה. תשס"ט 2009. מבקשים לכם נתנו מחמדיהם באוכל להשיב נפש ואדוני והביטה כי הייתי זו לילה לא עליכם כל עוברי דרך הביטו אם יש מחוב כמחובי אשר עולה לי אשר הוגה אדוני ביום חרון אפו ממרום שלח אש בעצמותיי וירדנה פרס רשת לרגלי השיבני אחור נתנני שוממה כל היום דבר נסקד עול פשעי בידו ויסתרגו